שבפינת הטיפ העסקי. אוקיי. ואנחנו ישר נלך לעצות, נעשה את זה זריז. יש לך איזשהו טיפ עסקי עבורנו? או שאני אקח את המושכות הפעם? כך, בכיף. אני כתבתי כאן כמה לסמוך על האיש המקצוע שאתם עובדים איתו. שימו לב, תמיד יש את הניגוד אינטרסים בין זה שאותו בעל מקצוע רוצה לקחת כסף ויותר כסף מכם. אתה מסתכל עליי כאילו. לא, אני מסתכל עליך שתקשיב. אני עושה מבטא לך שירות. אני מסתכל עליך שתקשיב. אני מקשיב. ולעומת זאת, מהצד השני, כמה הוא לצורך העניין רואה את העסק שלכם כטובתו, וזה מה שאני יכול להגיד עליך. בשמחה. שאתה רואה את טובת העסק. ושימו לב, אתם צריכים לקחת בחשבון, נקרא לזה ככה, כמה וכמה דברים. כלומר, איזה ניתוח צריך לעשות בשביל לדעת האם שירות משתלם או לא. קודם כל, עלות השירות, כלומר, סליחה, עלות השירות שאתם לוקחים מהלקוח, רווח שיוצא לכם מהלקוח, וכלומר, מה שכולל ביניהם, איש המקצוע, כלומר, כמה הוא עובד, וכמה אתם צריכים להכין את העסק לטובת איש המקצוע. עכשיו, אני אגיד לכם משהו ספציפי ממה שקרה לי. אני כבר מנהל לקוחות שנים, בגילי המופלג. והרבה לקוחות מבקשים לי, תגיד, למה אתה לא עובד פר תוצאה? זה משהו מאוד מוכר בעולם שלי. ואני תמיד אומר להם, אני עדיין לא ערוך לזה. ברגע שיהיה לי את התשתיות הנכונות, את הדברים הנכונים, את האתרים המתאימים, שזה אגב, אני איך לעשות את זה, אז יהיה פה עוד אופציה, מה שנקרא לגדול. אבל כל עוד אין את מה שנקרא עלות לתוצאה, ואתם צריכים לסמוך על מה שקורה מסביב, על טיב השירות ועל אופי השירות, תקחו את כל הדברים החשבונאיים מראש, זה יחסוך לכם המון כסף. אני אסיף עוד כמה דברים מה שאמרת. קודם כל, ברגע ששני עסקים משתפים פעולה, וזה לא משנה כרגע אם נותן לך שירות, חייב להיות פה win-win situation. זאת אומרת, גם אתה צריך להרוויח מזה וגם אני צריך להרוויח מזה. אני חייב להגיד שבסופו של דבר, אני אתן לך סיפור, אני עובד היום עם לא מעט משרדים כשלך, בסדר? Mm-hmm. זאת אומרת, שוב, לא בקטע של עבודה כמו שאני עובד איתך, זאת אומרת, כאלה יש לי גם כמה, אבל אני יכול להגיד שלקוחות שלי, שאני עושה להם את שירותי הטלפנות, mm-hmm. הם עובדים עם משרדי פרסום כאלה ואחרים. עכשיו, בסוף היום אנחנו צריכים לראות את הלקוח בקצה, זאת אומרת, גם אני וגם אותו משרד פרסום דיגיטלי נותנים שירות לקצה, כן. איזושהי קוסמטיקאית, איזשהו רופא, איזושהי, לא יודע מה, איזשהו... כן, הלימוד ספרדית. כן, נניח עסק שמוכר קורסים בספרדית. עכשיו, אני מתחבר הרבה פעמים לאותו משרד פרסום במטרה באמת למקסם את התוצאות, כי אני יכול לתת לו הרבה מאוד טיפים, אני אגיד לו, שמע, אני מקבל לידים שהם חסר בהם 1, 2, 3, 4. זאת אומרת, אנשים שפתאום אני מספר להם את המחיר, הם תוקעים לי את הטלפון בפרצוף. אני אומר לו, רגע, אז אולי שווה כן לפרסם את המחיר, לפחות אותו לקוח ישלם פחות פר ליד, יקבל אולי פחות לידים, אבל הלידים עצמם יהיו הרבה יותר חוטיים, יהיה הרבה יותר קל לסגור אותם, הם לא ישמעו את המחיר ופתאום ייפלו מהרגליים. עכשיו, mm-hmm. הרבה פעמים, כאילו, אם זה נופל על מחיר, נניח, לקחת לדוגמה, אני מוכר איזשהו קורס בספרדית. עכשיו, הלקוח שלי, הוא חשב בתאומו שיהיה לו הרבה יותר קל לסגור חיילים וסטודנטים, שזה אנשים שהם אולי מתכוננים לטיול הגדול, אולי... אני זוכר את הדיון שלנו על זה. ואני אומר לו, תקשיב, חיילים, אם אני מסתכל עכשיו, 1,500 שקל, הוציא על קורס בלימוד שפה, הם עכשיו חוסכים לטיול הגדול, כל שקל הם מסתכלים עליו כאילו... כן, אז דימון, אני יודע שהם עושים את זה בדולינגו, שהם מסתדר. אז הם לא, כן, הם מגיעים לשם, והם מקשקשים קצת באנגלית, הם מדברים קצת עם הידיים, ובסופו של דבר לא מכיר מישהו שחזר מדרום אמריקה ונשאר שם, מחסום השפה. כי הוא לא ידע איך להגיע מאן שהוא לאן שהוא. כן. אני יכול לתת לך עוד מקרה השבוע שקרה לי. התחלתי לעבוד עם איזשהו מכון שמתעסק בקוסמטיקה ויופי ו... יבוא. מה? כלום. אמרו לי, אוקיי, בסדר, בואו קח את הלידים. פתחנו קבוצת וואטסאפ, בום, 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 מתחילים להפציץ אותי בלידים. כותבים לי את זה, פשוט מצלמים לי מסך ושולחים לי את זה. עכשיו, שתבין שהנציגה שלי שיושבת ועושה את ה... את השיחות, mm-hmm. היא צריכה עכשיו לפתוח את הוואטסאפ, להיכנס, להעתיק את זה לאיזשהו קובץ משותף, כי אתה לא יכול לנהל את זה אם אין לך מעקב. ברור. אחרי הליד, מה אני התקשרתי אליו, אני צריך, אתה יודע, אתה רוצה שתלדעת... כן, מחדל באינטגרציה. הרי בינינו 50% מהלידים, אתה תקשר אליי מחר, תקשר אליי עוד שבוע, תקשר אליי עוד שעה, זה לא בדיוק שעכשיו היא פנויה לדבר איתך. נכון. והדבר הזה לוקח הרבה מאוד זמן, עכשיו אפרופו פר הצלחה.
אני מתקשר למשרד, זאת אומרת, אני לא עובד איתה פר הצלחה, אני עובד איתה גם כן, אני משלמת לי גם פר שעה של, של המוקדנית. לא. עכשיו, תחשוב על זה שברגע שהמוקדנית שלי צריכה עכשיו לעבור לידי ולהכניס אותו ולהקליט עבודה. אותו, זה סתם, זה זמן שבמקום להיות בטלפון, אני מתעסקת בקלדנות. ואנחנו בסופו של דבר רוצים להביא תוצאות. אז אני מתקשר לאותו משרד, והוא לא מוכן בשום פנים ואופן להעביר את זה לקובץ של אקסל. עכשיו אני אומר לו, תקשיב ידידי, זה לא משנה אם אתה תעשה קופי פייסט לוואטסאפ או תעשה קופי פייסט לאקסל, מה אכפת לך? בסך הכל הרבה יותר קל. בסופו של דבר, אחרי הרבה מאוד שיחות, דין ודברים. אחרי דין ודברים, מסתבר שאפשר לסנכרן את הלידים בוואטסאפ ל-CRM של הלקוחה. אהלן הקדמה. כן, מה שאני עושה עם כל הלקוחות שלי. אהלן הקדמה, נכון, מסתבר שזה, ואז עכשיו, אז הוא אומר לי, טוב, תדאג שהאיש מחברת התוכנה יתקשר אליי. עכשיו אתה מבין, אני, שאני גם כן איזשהו קבלן חיצוני, אני לא אמור להתעסק עם זה. אז מה אני אומר? אני מנסה כל היום להעלות את שני האנשים האלה לוועידה. אתה מבין? כדי שזה יקרה. מנחש מה זה עדיין לא קרה. מפליא. מפליא. וזה בדיוק האכפתיות מהלקוח שלנו בסוף הפירמידה. אז זה בסופו של דבר איך דברים עובדים. תודה. בוא...